קודם כל כהנחת עבודה, תמיד כשאתה שואל האם זה לא כמו משהו, אז זה לא כמו משהו. לא רק שזה לא כמו משהו, אם אתה רוצה, אני אחדד לך, זה ההפך מלאהוב את מה שיש. אני אומר לשנוא את מה שיש. לא, לא, כי עיקרון, שתמיד שאם אתה אומר, רגע, אולי הוא התכוון למשהו, צא מנקודה לך שהתכוונתי להפך. מה שאתה חושב, אז הוא התכוון להפך, לא, צא מנקודה לך שהתכוונתי להפך. התכוונתי, אני מתכוון למקום שאין בו הגדרה, למקום שבו אתה אין אצלך, שאתה יכול לאהוב את מה שיש ויכול לשנוא את מה שיש.